כעת אינני מתאר לעצמי, אולי מישהו מכם רבותיי מכיר, אני לא יכול ברגע זה לחשוב על שום יצירה גדולה של העם האלבני, שום תרומה גדולה של העם האלבני לציוויליזציה. אני גם אינני חושב על מה שיצר העם האלבני בארצו באלבניה. יחד עם זה אני אינני חושב בן גוריון שתאמר היות והם לא יצרו שם, אלבניה לא שלהם. לכן במה נפלט הישות הפלסטינאית מאלבניה. קודם אמרת שהישות... אני אומר שגם הפלסטינים אלה שברחו מהארץ, מי אמרנו לברוח? כאן רגע אחד. לא, אלה שכעת בגדה המערבית. אין לי תעודות בדפוס. בטבריה יש תעודות בדפוס. לא, אני מדבר על הגדה המערבית, לא על מי שברחו, על מי שכעת יושבים. אני מדבר על אלה שברחו מתוך מדינת ישראל, לא הגדה המערבית. סליחה? אני מדבר לא על הגדה המערבית, אני מדבר על מדינת ישראל, והיא לא בחלק של הגדה המערבית. מדינת ישראל זה החלק של הגדה המערבית, לא כל הגדה המערבית. ומה על הערבים שנמצאים במחנות הפליטים? פישמר רוזנפלד שאל מה על האספירציות הלאומיות? הערבים מאין בא 1,200,000 פליטים. הם אף פעם לא יהיו בשטח שלנו. אף פעם לא יהיו בשטח שלנו. זה בלוף כל העסק הזה. והם לא מעוניינים בפליטים שמיטים. זה אחד הנימוקים שלהם להמיץ את ישראל ולהרוס את ישראל. אבל מה בן גוריון, בלי פליטים, נשכח על הפליטים. אני חוזר לשאלה של מר רוזנפלד. כיצד תנהג באספירציות הלאומיות של יושבי הגדה היום, לא פליטים, יושבי הגדה היציבים? מה לעשות? אני אומר לך, אם יש שלום, אז הם ישבו בארצם. בארצם? בארצם. אני בזה שנחזיר עם שלום, שלום אמיתי, ירושלים וגולן, לא להחזיר. וכיוון שלא יהיה נניח בעוד 10 או 15 שנה שלום? אם לא, בלי שלום, לא. אבל הם רוצים להשמיד אותנו. רגע אחד. יש רק שתי אלטרנטיבות. שלום והשמדת ישראל. אחרי שנסכים להשמדת ישראל, אני לא מוכן להסכים. אני חושב שלא יכולים לעשות את זה, גם הם ישמידו אותנו. אנחנו לא אנשים כמו האחרים, אני לא חושב שאנחנו תתווים אחרים. אבל אין לנו זכות קיום. וזו אצלנו. בן גוריון, חז"ל אמרו על 3 דברים, אדם יהרג ואל יעבור. 3, עבודה זרה, אני חושב, גילוי עריות, שפיכות דמים. לא אמרו שלמות הארץ, לא אמרו הגולן, לא אמרו ירושלים. כעת השאלה שאני רוצה לשאול זאת, נניח באופן תיאורטי לגמרי, שאפשר לעשות עם הערבים שלום, ממש שלום, לא שביתת נשק אלא שלום, כתוב חתום, אבל לחזור אל הגבולות שלפני מלחמת ה6 ביוני, כלומר גם לבטל על הסטטוס קוו הקיים של ירושלים וגם רמת הגולן, אבל שלום אמת. אין שום יסוד, אני אומר לך, על שני דברים האלה לא. לא, יהרג ואל יעבור. לא יהרג ואל יעבור. לא, אז לא. מדוע לא? מפני שגולן, אני עברתי בסביבות גולן 3 שנים. הייתי פועל חקלאי. משום מה לא יכולתי להגיד לגולן. הגעתי לגולן ביום השביעי, אחרי שנתיים. כשנגמרה המלחמה, הלכתי לזה. ואמרתי, ריבונו של עולם, איך אמרתי נשם לחיים? שם יש מצב כזה שאלה שיושבים למעלה, הם יכולים לעשות כל מה שהם רוצים עם אנשים שיושבים למטה. אנשים שיושבים למטה לא יכולים לעשות למטה. בקלקיליה? מבחינה אסטרטגית? רגע, אני כרגע מדבר על גולן. ראיתי את זה, ואני ידעתי שהם רוצים להשמיד את היישובים בגליל. ואיך לא יכולים לעשות את זה? זה מראה, אין לנו שום כישלון.